ביבי תראה טראמפ שוב דופק נאום, סגר עסקה, עשה סטנדאפ, זרק בדיחות, הכריז על ניצחון, כאילו הוא עשה סטארט-אפ. הוא באמת רוצה לחתום על השטיח האדום, על כל סעיף שבעסקה זה גיהינום. תקשיבי רות, תפסיקי לזמזם, כזה נשיא יש לנו כאן. שוב את יושבת מול הקופסה הזאת, לא מבינה את העניין. לזה יש מיליון סיבות, טראמפ מלך, גם אם צבוע בלונד. מה את רוצה, שידבר כמו ביידן? דונט! אתה זוכר את הפגישה של ביבי טראמפ? איך טראמפ הזיז לביבי כיסא? יש התקדמות בינינו לאיראן, לישראל אין שם כיסא. תפסיק את ביבי לקלל, כי הוא שלנו, איש ברזל, הבטיח לנו ביטחון. תשתוק טמבל! את רות סתומה ואין לך שום מושג, את מדברת בחוצפה, את מגינה על ביבי כמו אריה, או לפחות כמו לביאה. מסכים שטראמפ הוא לא מבריק, הוא מדבר כמו איזה פריק, אבל קטר ופקיסטן עשו לו טריק. העצבים נהרסים, הכל בגלל החיסונים. כל החיים אתה רק מתלונן, איתך אני לא מסכימה, יושב כמו תוכי מול החדשות, אני את זה קל יום רואה. אני אזכור לך וי-פיי, תגיד לחדשות ביי ביי. אתה נראה מאוד מסטול, בוא לטיול. יש קיפאון עכשיו בכלכלה, מאיפה כסף לטיול? בממשלה יושבים רק ליצנים, רק לעצמם הם דואגים. מציוצאו של דונלד טראמפ, אדרנלין זורם בפאמפ, קלקה חייף ממריבות, תביא לשתות. אתה סתום גם בפוליטיקה,